אמרו בהתחלה כל אחד שבנה בית ויש לו ניירות שיביא את הניירות. הבאתי את הניירות, מה שאנחנו אמורים לעשות, ופתאום, אחרי כמה חודשים, כמו שאתם רואים, באו בלי שום הודעה קודמת. הילדים שלי הקטנים, מזל שהיו בבית ספר, למה זה היה בשעת הבוקר, בשעה 10, משהו כזה. אז הלכנו בתוך הבית, נכנסו, דפקו על הדלת, אומרים, אנחנו רוצים להרוס את הבית. נגדנו, הוציאו אותנו בכוח מהבית והרסו את הבית. אמרתי לקצין של הצה"ל, אמרתי לו, תשמע, זה החלק אנחנו גרים בו, איפה נלך? הוא אומר, הבקח, לא גרים בו, תהרס את הכל. תהרס את הכל, זה מה שאתם רואים. בית מ-300 מטר, הרסו אותו בתוך 5 דקות. תסתכלו, לא לשכונה בנייה, למה הבית שלי מיוחד. זה הילד שלי, כשהוא יתגדל, מה יגיד? מדינת ישראל עשה לו את הבית. יש לנו את הרצון למצוא את ההיגיון בתוך זה. לא בטוח שיש היגיון, או שיש היגיון שלא מובן לנו. ובאמת, מה שאנחנו שומעים זאת המציאות. בתים שנבנים כאן זה לא לפי תוכנית. אין כאן בהכרח, לא מתכננים כבישים, לא מתכננים ביוב, לא מתכננים חשמל, הכל זה בלי תוכנית. בואו נשיב את הזכויות שאפשר יהיה לעשות כאן תוכנית ולבנות בצורה נורמלית ואולי גם לעשות גן ילדים קטן. שטחי A, B ו-C יכלו לעבוד, היה להם היגיון, היה אפילו כל מיני יתרונות לשני הצדדים בחלוקה הזאת של A, B ו-C. אבל על פני, מאז 93, 20 שנה, על פני 20 שנה לחשוב שהכפר בעצם לא יכול לגדול. אפשר להקשות אפילו יותר מזה, אפשר להגיד מי אמר שהכפר צריך לגדול. מה, כל מושב בישראל גדל, כל קיבוץ בישראל גדל, כאילו יש קיבוצים שרוצים להעביר שטחים חקלאיים לבנייה ולא נותנים להם. אבל כאן יש איזשהו עניין גורף, עניין מוחלט שכאילו... כל הכפרים הפלסטינים, או כמעט כל, 99% מהכפרים הפלסטינים, לא נותנים להם לגדול. He says that the PA, Palestinian Authority, signed agreement in Oslo that Wadi Qana, it's a natural area. If it is natural area, I have a land in Wadi Qana, so I can plant it, I can plow it, I can do whatever I want. I mean, but in their laws, I mean the occupation laws, no. It's forbidden for you to plant, it's forbidden for you to bring, I mean, tractor to plow, it's forbidden to do any changes in your land without a permission from them. They say that all of these trees, as you see behind, because it was planted after Oslo agreement, it must be uprooting. If a person, a settler, comes and cuts a tree, we say it is a crime. But here we hear that the state is going to uproot 1,500 olive trees, and the criminals are the Palestinians. So it's very, like if the state decides that trees have to uproot, and then it's not a crime. It's allowed. Yeah. It's allowed. So we should think of it because what the state decides is us actually. Is it allowed for them to throw the sewage water in the wadi? Is it a nature reserve? If it is, why you do this more than 15 years?